Israel's Prime Minister has just summoned on stage Sandra Samuel, Moshe's nanny, who was responsible really for saving him at that critical juncture when she picked up the two-year-old and ran out of the building even as it faced fire from terrorist bullets. So we're now seeing these visuals of Israel's Prime Minister Netanyahu flanked by Sandra Samuel on one side and the 11-year-old Moshe on the other, some other family members also there. At this moment, כאן נולדתי, כאן גדלתי שנתיים ימים. ספגתי לתוך נשמתי את השליחות של הוריי ההורים. לעבור בארץ חמדה, ארץ נושבת, בשליחות הרב בחרו, במקום תחתון שאין תחתון למטה ממנו. הבית הפתוח לכולם, יהודים מכל העולם, שחיפשו פינה חמה. הוריי האהובים עשו כאן ארץ ישראל. הייתי הבן על הקיר להוריי וילד של השם יורחי. כשטיילתי בשוק אהבתי להשתעשע עם העיזים, משכתי להם הקרניים ללא פחד ונורא. אהבתי מאוד בלונים. כל פעם שחזרנו מביקור בארץ, כל העובדים כאן התחרו מי יקנה לי הכי הרבה בלונים. הוריי קנו לי את כל המשחקים שבעולם. חדרסיה נתה עם הקו הרכתי נכון, וכל פעם סיימה כמה גברתי. אבא בנה לי מטבח מדהים מעץ, מרוב אהבתם אותי. תודה לך השם, שנתת לנו ראש ממשלה הכל נפלא. שהזמין אותנו להצטרף לביקורו כאן בהודו. אני חוזר הביתה, אני חוזר לחתולי לאחר פרידה של 9 שנים. במעמד חגיגי זה אני רוצה להודות לקדוש ברוך הוא בשם המלכות. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם.